That is bullshit! I never did that. That is luck, man. I'm really sorry. There's nothing I can do. 9-ball fell. I can't believe that. You a hustler, Amos? Come on, Eddie, man. Look. You a hustler? Hey, you don't want to pay me? Keep it. Forget it. I don't want no bad feelings. When a guy loses, I lost, I paid. You a hustler, Amos? What? You want to quit? Fuck you, kid. איזה מזל. ראית איך זה נכנס? זה המזל. איזה מזל. משחק יפה, משחק טוב. רוצה עוד משחק? זוכר בגיל 15, פעם ראשונה שנכנסתי לסנוקר. היה שם איזה שחקן, אמר לי בוא נעשה איזה חימום, משחק. טוב, שחקתי איתו, בן אדם מפסיד לי באפס. אמר לי בוא נתערב, בוא זה. יצאתי באותו ערב עם 500 שקל מינוס בארנק, ובאתי לגיל 15. בוא, חצי משכורת של בן אנד ג'ריס. תביא 100 שקל ונסגור את זה, יאללה. יש לי סימפטיה לאנשים כמוך.